ערב טוב. כוחותינו נלחמים כעת בעומק רצועת עזה. מחסלים מחבלים בהתקלויות מטווח קצר, תוקפים מטרות בתקיפות משולבות מהיבשה, מהאוויר ומהים. בשעות אחר הצהריים, כוחות חיר ושריון השתלטו על מעוז מרכזי של חמאס במערב העיר ג'באליה. מעוז זה שימש לאימונים לפעולת הטרור שאליה יצאו המחבלים לטווח, ומעבר למרחב החוף ממנו יצאו מחבלים נוספים לטווח בשבעה באוקטובר. במהלך הקרבות חוסלו מחבלים רבים והושמדו תשתיות טרור. זו לחימה מורכבת, חלקה היא גם פנים אל פנים. בקרבות איבדנו לוחמים. מסרנו היום הודעה למשפחותיהם של שני לוחמי צה"ל על שנפלו בעת הלחימה. חיסלנו הערב את המחבל המרצח איברהים ביארי. ביארי הוא מוביל הלחימה המרכזי בצפון הרצועה מאז כניסת כוחות צהל לעזה. יש לו גם חלק בטווח בשבעה באוקטובר. במהלך החיסול שלו נהרגו מחבלים רבים. מחבלים ששעו יחד איתו במבנה ובאזור התת קרקע, מתחת למבנים. הפגיעה במבנה של ביארי הקריסה מבנים נוספים בגלל שהייתה שם תשתית קרקע רחבה. בג'באליה שתכליתה הייתה מימוש מבצעי טרור כנגד כוחותינו. כל התשתית קרסה ומחבלים רבים נהרגו. מחבלי החמאס ממשיכים להשתמש באוכלוסייה כאפוד מגן, באופן מכוון ובצורה אכזרית ביותר שניתן לתאר. לסינואר, לאיחי סינואר, לא אכפת מתושבי עזה. הוא בנה את תשתיות הטרור של חמאס בכוונה, מתחת לבתים של אזרחים, והוא עומד מאחורי הטווח לא רק של אזרחי ישראל בשבעה באוקטובר, גם לטווח שמקריס את רצועת עזה על תושביה. לכן אנחנו קוראים שוב, גם היום, לתושבי צפון עזה, לנוע דרומה. אנחנו נאפשר את זה במסדרונות מעבר לנחל עזה דרומה, שם ימצא מרחב בטוח יותר. אנחנו נמשיך לפעול בעוצמה באזור העיר עזה וצפון הרצועה. אנחנו נמשיך לפעול כנגד כל מחבל בכל אזור רצועת עזה. במרחב הים האדום יירטנו טיל קרקע קרקע ששוגר לשטח מדינת ישראל. יירטנו אותו על ידי מערכת הגנה לטווח רחוק, מערכת החץ. זוהי הפעלה ראשונה של המערכת במלחמה והיא בוצעה בצורה מוצלחת. מטוסי צה"ל יירטו גם שתי מטרות עוינות נוספות שטסו במרחב. כל המטרות יורטו מחוץ לשטח מדינת ישראל הודות ליכולות המתקדמות של חיל האוויר. תגברנו את המרחב גם בספינות זרוע הים בעלות יכולות הגנה, וכעת אנחנו בהגנה רב-ממדית, ים, אוויר ואזור של הגנה אווירית, וכל המערכות האלה תכליתם להגן על אזרחי מדינת ישראל, בדגש גם למרחב הדרומי ולכל חלקי הארץ. יש גורמים רבים באזור הפועלים בשליחות איראן, כגון החות'ים, המנסים לאתגר אותנו ולהסיט אותנו מהמלחמה בעזה. אנחנו נשארים ממוקדים. אנחנו ממוקדים במלחמה בעזה. אנחנו נדע להגן על עצמנו בכל מקום אליו נידרש. אנחנו פועלים בשיתוף פעולה עם צבא ארצות הברית, עם פיקוד המרכז האמריקאי. המעבר שלנו לפיקוד המרכז, לסנטקום, לפני שנתיים, מוכיח את עצמו מאוד. נבנתה תשתית של יכולת, של העברת נתונים, מודיעין, יכולות משותפות. עם חיל האוויר האמריקאי של פיקוד המרכז ועם הצי החמישי. אנחנו עובדים יחד כמקשה אחת על מנת לנטרל איומים במרחב ועל מדינת ישראל בפרט. צה"ל יודע לבד לשמור על האינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל, והוא ידע להגיב במקום ובזמן שנחליט. בצפון, המשך ניסיונות ירי לעבר מוצבי צה"ל בגבול לבנון. אין נפגעים לכוחותינו. צה"ל השיב באש למקורות הירי ותקף תשתיות של ארגון הטרור חיזבאללה בדרום לבנון. אנחנו ממשיכים להגיב באופן נחוש ומיידי לכל ניסיון ירי ולחסל כל חוליית מחבלים שתגיע אלינו בגדר או תנסה לבצע עלינו ירי. עד כה מסרנו הודעה למשפחותיהם של 317 חללי צה"ל. אנחנו ממשיכים לפעול בכלל המאמצים להחזרת כלל החטופים הביתה. בשעות האחרונות התמלה הארץ בשמועות כאלה ואחרות. אני מציע לכולם להיצמד לדיווחים הרשמיים שלנו. אנחנו נמשיך לעדכן את הציבור באופן אמין ומדויק. זה המחויבות שלנו,
ותוך שמירה על ביטחון כוחותינו. זה דבר מאוד חשוב. אנחנו נדווח תוך שמירה על ביטחון כוחותינו. אני פונה לציבור, אל תפיצו שמועות. שאלות בבקשה. ערב טוב, מודי קסטל, ערוץ 14. קראת כעת שוב לתושבי צפון הרצועה להתפנות לדרומה. והשאלה שלי היא, מה המדיניות מול האויב האזרחי בצפון שבחר לא לענות לדרישות הללו ולהישאר שם, ונתקל בכוחותינו, האם ההתייחסות עליהם כמחבלים? בנוסף, נוכח העירות המבצעי הראשון של מערכת החץ היום, אשמח לדעת האם מערכת ההגנה מגן אור, שמבוססת הלייזר, נכנסה כבר לשימוש מבצעי, והאם ישנן כבר הצלחות מבצעיות למערכת הזאת? מערכות ההגנה של מדינת ישראל הן רב שכבתיות, ויש עוד פרויקטים נוספים במשרד הביטחון, במפאת, שממשיכים ולהתקדם ולהתפתח. אני לא אפרט עוד מידע נוסף על מה כבר קשיר מבצעי ומה לא. אנחנו עובדים במלוא העוצמה, משרד הביטחון, צה"ל, תעשיות צבאיות, על מנת להעמיד עוד יכולות למדינת ישראל, וכך צריך להיות, וזה לא צריך להתפרסם פה בתקשורת. לגבי השאלה הראשונה שלך, אנחנו פועלים אל מול אויב, הורגים מחבלים, לצערנו, וזה האויב שאנחנו הרצחני, שאנחנו פועלים מולו, הוא משתמש באוכלוסייה כמגן אזרחי, לחלקה הוא גם לא נתן לרדת דרומה, ואנחנו התאמצנו ונטרלנו וירינו ופגענו על מנת לאפשר להם לרדת דרומה, ואנחנו ממשיכים לקרוא להם לרדת דרומה, על מנת להיות ממוקדים באויב. יש גם אזורים שהם אזורים רפואיים, שהאוכלוסייה הזאת בלית ברירה הולכת אליהם, ואנחנו צריכים למצוא את הפתרון עם העולם, כפי שהראינו בבית החולים שיפה, על מנת לא לאפשר תשתיות טרור גם בבתי חולים, ואנחנו נמשיך לחשוף את חמאס, כי זה בניגוד לדין הבינלאומי, וזה פשע מלחמה להשתמש בבתי חולים בצורה הזאת. אנחנו נמשיך לחשוף את כל העדויות שהעולם יראה. עובר צעדים כפי שחצות 12, שתי שאלות ברשותך. הראשונה, האם תוכל לתת פרטים נוספים על נסיבות מותם של הלוחמים היום? ושאלה שנייה, אתה מתייחס לירי של החות'ים מתימן, האם צה"ל מתכוון גם להגיב, או שכרגע אנחנו רק במתכונת של הגנה מהכיוון הזה של הירי? קודם כל, לגבי מותם של הלוחמים, יכול להגיד לך שזה קרבות פנים אל פנים, שידנו על העליונה. התיאור שתיארתי פה היום זה קרב שאנחנו משתלטים על מעוז של החמאס, מעוז, עם תשתיות תת קרקע, עם ציוד, עם דברים, עם מודיעין רגיש שאספנו אותו, וזה קרב פנים אל פנים, והלוחמים נהרגו בגבורה בקרב הזה, ולוחמים נלחמים וידם על העליונה. אלה קרבות מורכבים, ואנחנו נמשיך לנצח את האויב בצורה הזאת, אין דרך אחרת. לגבי השאלה על החות'ים, אני אמרתי פה ואני חוזר, אני חושב שקודם כל אנחנו צריכים לראות שאנחנו מגינים על אזרחי מדינת ישראל. אני חושב שחיל האוויר הפגין פה יכולת מאוד מאוד גבוהה, עכשיו יש לו גם את חיל הים ביחד איתו, זה מגדיל את היכולת בצורה הרבה יותר רחבה. ולגבי התגובה, נכון יהיה לנהוג כמו שאמרתי, אנחנו נדע לשמור על האינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל, נדע לקבל את ההחלטות שלנו בזמן ובמקום שנידרש אליו. ליאור רוצה להזכיר חדשות 13, האם צה"ל מחתר את עזה, כפי שדובר בתקשורת זרה? אני אמרתי, אני חושב שהדבר החכם יהיה לא להגיד מה אנחנו הולכים לעשות, אלא להגיד כל הזמן שאנחנו מרחיבים את הפעולה הקרקעית שלנו באופן כזה שישרת את מטרות המלחמה. בשביל להקריס את החמאס, אנחנו נעשה מה שאנחנו צריכים בשביל לעשות את זה. אנחנו לא נסביר עכשיו לאויב את החץ לפה או את החץ לשם כדי שהוא יפרוס את הכוחות שלו. חמאס נשען מאוד על מה שהוא קורה, מה שנקרא באוסינט, בתקשורת. הוא בונה תמונה, ואנחנו נקשה עליו מאוד לבנות את התמונה הזאת, כי אנחנו רוצים לשמור על ביטחון כוחותינו, ולכשדברים יקרו, אז הציבור ידע אותם, כי הם כבר קרו. ולכן אני לא אפרט את זה פה. אנחנו צריכים לעשות מאמץ מבצעי לפי תוכנית סדורה, שהתכלית שלו היא להקריס את חמאס, וכרגע אנחנו מתמקדים בצפון רצועת עזה. ראובני כאן חדשות. האם אתם מזהים שחמאס עושה שימוש בילדים במרחב הלחימה כמגן אנושי? וגם לא התייחסת למספר החטופים, אם תוכל. אנחנו התקנו את משפחותיהם של 240 חטופים, זה לא השתנה ממה שאמרתי בבוקר, הסברתי גם למה המספר גדל בצורה כזאת או אחרת, כי יש אזרחים זרים שקשה לנו לגבש את תמונת הנתונים שלהם, ולכן זה לוקח לנו גם קצת יותר זמן. אנחנו ממשיכים במאמץ מודיעיני מבצעי ואזרחי, בכל מאמץ עליון שנוכל על מנת להשיב את החטופים. והשאלה הראשונה שלך, סליחה, הייתה על ילדים שלך, שהחמאס... תראה,
אני דורש מעצמי רגע לעמוד בצורה אמינה, ליך שיהיו דברים, אם נראה אותם בשטח, אני אתקן את הציבור בצורה מדויקת ואמינה. אני הסברתי את ההיגיון של חמאס על מגן אזרחי של תשתיות טרור, של בתי חולים, זה הסברתי בצורה ברורה, כי יש לנו עדויות, יש לנו הוכחות, אנחנו יכולים גם להראות את זה לעולם, וכל דבר שנראה שקורה, נתעד אותו ונשקף אותו לציבור הישראלי ולעולם. האם פיקוד העורף ערוך לנזק שעלול להיגרם באילת? עיר שלא כל כך רגילה לשרדים כאלה. אני רוצה רק לדייק, תימן מחולקת לשניים. היא נמצאת 1300, בין 1300 ל-1500 קילומטר מפה, כי זו מדינה גדולה, היא מחולקת לשניים. יש את החלק החוטי, הוא נמצא בקרבות עם החלק התימני, שמחובר חלקו לעולם המערבי, חלקו לסעודיה ולמפרציות. החוטים הם אכן... בחלקם מביאים יכולות איראניות שגם מגיעות לאזור הזה, וזה גם חלק מהדברים שנתקלנו בהם בעירותים, ולכן זה חלק משלוחה, מה שנקרא פרוקסי איראני, זה החות'ים, ואמרתי, יש לנו יכולת הגנה שהבינו אותה, אנחנו מייצרים הגנה מקסימלית, שום דבר אף פעם לא הרמטי, אבל ההגנה שלו היא מאוד מאוד חזקה עכשיו במרחב הזה, ואנחנו נעבה אותה עוד אם צריך, אנחנו נייצר הגנה, מעטפת הגנה חזקה במרחב הדרומי של מדינת ישראל. למשל? התקפה, עניתי קודם, אני חוזר בדיוק על אותה תשובה. התבונה היא, דרך אגב, לא לדבר פה בתקשורת. התבונה היא לדבר במעשים ולשמור על האינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל ולעשות את זה בזמן ובמקום שצריך.